if there is peace, are you willing to live with Palestinians as equals? Yeah, sure. Okay. I've got no problem with it. Okay, good. And they'd be complete equals. Yeah. Could they be prime minister? Well, if they'd be citizens, of course. If they'd be citizens? Yeah. Do you want them to be citizens? I think that is the ideal. Okay. So they'd all be citizens of Israel, I'm assuming? I mean, one day. Yeah, Okay. that's the hope. And a Palestinian could be prime minister. Yes, indeed. האם יש שלום בין הפלסטינים וישראלים אם אתה מוכן לגור איתם בשוויון? לא. למה? כי זה לא יקרה. גם אם אני אגיד לך שאני רוצה את זה, הם לא רוצים את זה. ניקח הצד שלך, אתה רוצה כן או לא? לא. אתה לא רוצה? לא. אז מה אתה מצפה שהם רוצים? יש לי חבר, אני רציתי בעבר שלי, האמנתי בזה. היום אני לא מאמין בזה שזה אפשרי. אוקיי. ויש לך חבר פלסטיני? מה רצית להגיד? יש לי חברים שהם ערבים גם, כן. כן? ואני מכבד אותם והם מכבדים אותי. אוקיי. אבל שם זה נגמר, מעבר לזה אין פה, בוא תראה מישהו שלא מכיר אותי ערבי, אין לי יחס כבוד הדדי. גם אם אני אהיה הכי פייר בעולם, אף פעם אין כבוד הדדי כלפיי לפחות. מה שינה את דעתך? פעם האמנת בזה ועכשיו לא? מה שינה את דעתי? כן. תסתכל בחוץ, אני לא צריך לענות לך על זה. אתה יכול לראות את זה לבד. אם אתה לא רואה את זה, יש לך בעיה, לא לי. מה? תסביר, מה? אנשים... אין לי מה להסביר, אני לא צריך לפרט במילים, רואים את זה בחוץ. אני לא רואה כלום. אני לא רואה בעיה פה. אתה לא רואה בעיה. לא. אז כנראה שאנחנו צריכים להפוך את המצלמה לכיוון שלך ולשאול אותך את השאלות. אבל תסביר למישהו שבחו"ל, הוא לא יכול להסתובב פה. אני לא צריך להסביר לו. שיבוא לארץ ישראל ויראה את זה פה בארץ קורה בעיניים שלו. להרגיש שזה במיוחד בירושלים. בקיץ תכף יהיה מלא טילים. אם יש שלום עם הפלסטינים, אם אתם מוכנים לגור בשוויון איתם. מה זאת אומרת בשוויון? כל אחד שווה, כאילו יש לו אותם זכויות. אם יש שלום זה נשמע קצת חלום, אז אוקיי, אם אבל נחלום, אם, אז יאללה, נגיד. סבבה אחי. אוקיי. אתה מוכן שיש שכנים, כאילו מתאים לי, סבבה. פלסטינים וכולם שווים, מסתדרים איכשהו, לא יודע, אין לי תשובה איך זה יהיה. זה נשמע דמיון, אבל אם אנחנו כבר חולמים, כן, למה לא? כל העולם כולו יבוא, למה לא? רגע, לא הגעתי למדינה פלסטינית. אמרתי, אם יש שלום, את מוכנה לגור איתם בשוויון. כן או לא? את אמרת כן, לא. נכון. אז למה לא? למה לא? כי אני חושבת שפשוט זה המדינה שלנו וזה הארץ שלנו, ודבר ראשון זה אנחנו, אתה מבין? דבר ראשון זה עם ישראל, זה לדאוג לנו, והגיוני שגם אם יהיה שלום יש דברים סותרים בינינו, אתה מבין? תני דוגמה איפה שהם לא יכולים להיות שווים. למשל לפי דעתי בתפילות, מערת המכפלה אולם יצחק הוא סגור ליהודים כל השנה, ולפי דעתי דבר ראשון, עדיפות ראשונה, זה שלנו להתפלל פה במקום הזה. אבל זה כרגע, נגיד שיש שלום והכל פתוח לכולם. גם אם יש שלום, אנחנו צריכים יותר זמן להתפלל פה, אתה מבין? אנחנו צריכים שקודם כל זה יהיה בעדיפות שלנו להתפלל פה מתי שאנחנו רוצים, כמה שאנחנו רוצים. אם הם גם רוצים וזה, אז אתה מבין? אבל זה גם קדוש להם. אז את מוכנה שהם יתפללו פה גם? או איתכם או בנפרד איכשהו? שאלה טובה. את לא רוצה. אני חושבת שהמקום הזה צריך להיות רק שלנו. אוקיי. האם יהיה שלום עם הפלסטינים, את מוכנה לחיות איתם כאילו בשוויון? אם יהיה שלום, אני לא יודעת מתי זה יהיה. נגיד שיש, נגיד. לחיות איתם בשוויון? אני חושבת שעכשיו אנחנו חיים בשוויון. לא, הם לא יכולים לבחור, להיבחר, אין להם דרכון ישראלי. הם לא שווים, כאילו לזה. לא יודעת להגיד לך. את מוכנה לחיות איתם כשווים? זו השאלה. אם יהיה שלום, זה מאוד מאוד בעתיד. נראה לי שכן. האם יהיה שלום עם הפלסטינים? אתה מוכן לחיות עם הפלסטינים בתור אנשים שווים? בוודאי. אוקיי, איך נגיע לזה? שאלה מסובכת יותר. שאלה מה? שאלה הרבה יותר קשה, אני לא רואה את זה קורה, אבל אם ברמת התיאורטית זה יקרה, אז כן, בוודאי שלחיות ביחד, לחיות בשלום, לחיות בשיתוף. כשווים. כשווים לחלוטין. אוקיי. הם יכולים להצביע נגיד, או לנסוע לאן? שווים כמו כל אחד מאיתנו פה. איך זה יקרה? לא יודע, זה לא יקרה, אבל אם ברמת התיאוריה... אמרתי אם, כן, נכון. בוודאי, כן.
If there's peace, are you willing to live with the Palestinians as equals? Absolutely. I think they could be equals if they will want to live us together with peace. I mean, actually, we don't see them living peace. They have terrorism and other things that show us that they don't want to live with us together. But I think most people want peace. Most people, I mean, no one hates the Druze. No one. I didn't meet even one people who hate the Druze. Druze. Yeah, why? Why is that? It's because they're okay with us. This is the reason. Okay, but are you willing to, if there's peace, would Palestinians be equal? I think we can see it with the Israel Arabs that they have equal rights. They have everything they want. I mean, they can vote. They can do anything. Okay, you live in a very religious Jewish city. What if somebody who is Palestinian or Druze wanted to come live here? They'll respect Jewish customs. Yeah, but they want to I live tell here. you what, there is something that communities sometimes need to be, I would say, isolated because they have such, you know, you can put sometimes two extremes together, just making problems. It's not that we have any problem. I mean, they can live here, but you know, you see one people that doesn't want anyone to go here in Shabbos, okay, and you have Palestinians that want to drive here in Shabbos, so it's making problems. Would the same be true about me? Because I'm a secular Jew and I'm going to want to drive on Shabbat. I think yes. Yeah, I think it's true. I think it's true as well because So I wouldn't be allowed to live here? it's not the word allowed is not the right word because it's actually smarter that you won't be living here. Okay? It's part of letting everyone live in his way. האם אתה מוכן לחיות עם פלסטינים בשוויון אם יש שלום? בטח, אוקיי. למה? כי הם בני אדם. יש לך חברים פלסטינים עכשיו, או אתה מכיר? פלסטינים לא, אבל ערבים כן. מה זה ערבים מול פלסטינים? מאיפה הם? מאיפה הערבים? באזור או מזרח ירושלים, או פה מעזריה. אז הם פלסטינים. לא, אז אני אומר חלק כן תעודה כחולה, חלק לא. הבנתי. אוקיי. אבל הם לא אזרחים של ישראל, יש להם תעודה כחולה, אבל אין להם דרכון. כן, נכון, נכון. אני יכול להגיד לך, זה מצחיק שאתה שואל אותי, אתה בא לי בדיוק בזה, אני אומר אין דבר כזה צירוף מקרים. אני בתקופה של השנתיים האחרונות הכרתי דווקא כמה חבר'ה ערבים, שהוכיחו לי בעזרת כל מיני דברים שקרו, שיש להם לב מזהב. ואני יכול להגיד לך, ספציפית נקלעתי למצב הזה, אולי בשביל להקליט את זה ככה פה, אבל האפשרות לבן אדם טוב לא שייכת לסוג של מגזר. אני חושב שיש עמוק בעזה פלסטינים עם נפש זהב, זה ככה, אין מה לעשות. אנחנו צריכים לחשוב מעבר לשוני, לכבד את השוני. שוני זה טוב, שוני ביחד יוצר שלמות. ולא להגיע למצב של אני שונה, הוא שונה. כולנו מתחת לאופי, הצבע שלנו אדום, מתחת. כולם. ובזה אי אפשר. ככה, זה האמונה האישית שלי, כן? עכשיו, אני לא מגדיר את עצמי, לא שמאלני, לא ימני, אני לא מתעסק בפוליטיקה בכלל. בכלל. אני פשוט חושב ששוויוניות זה הדרך. עד הסוף. לא משנה עד כמה זה צריך. נכון שהצד שלהם קצת יותר קשה לו לקבל, והצד שלנו מוניטרי יותר עם הזמן. זה כמו שקוראים לזה סיטואציה, שאנחנו תקועים בו. אפשר רק לקוות, לעתיד, לאחד. If there's peace with the Palestinians, are you willing to live with them as equals? They're equals now. How are they equal? They're equal. They live here. They live under their autonomy. They come here. We mix with them. Equals. Well, they can't go. You can go to Tel Aviv. They can't. No, they can't. But we can't also go to Ramallah. You know, it's effectively but you could also vote in the Knesset. They cannot. They've got their own political system that they can't vote in because. Well, that's a different issue. It's corrupt and dysfunctional. But really, if you count the number of corrupt and dysfunctional countries around the world where people don't have the right to vote but no opportunity to exercise it, you know, we'd be here all day. The fact that this is the kind of political system that they have developed for themselves. Nobody imposed it on them. Nobody told them this is how it has to be. This is the political system that they've developed. You know, it's really not our fault that that's the case.
Shouldn't Israel give them citizenship because they're of how dysfunctional? Why should we give them citizenship? We create a We lot give them of. citizenship if they come under our, if they're incorporated into the state of Israel, they're not incorporated into the state of Israel. And nor do many Israelis want to impose our way of life and our values and our religion and our language on them. They deserve to exercise, to flourish on their own terms. So you would be okay if, let's say, they set up their own states here, like in their areas? This is a complicated state. It's such a complicated question, what constitutes a state, what doesn't constitute a state. I'm happy to have them living alongside me, ruling themselves, but we just want to, want to make sure that we're protected in case the crazies do. Meaning violence, against violence, terrorism, that sort of thing. Special thanks to my Patreon sponsors for sponsoring this video. I was able to rent a car to come to communities that normally I wouldn't be able to ask questions to. So special thanks to the Patreon sponsors. Please donate through Patreon. On your right of the screen there's a little I, and you can donate if you'd like to.